שלום לכולם, אנחנו בחדר סגור, אז אני יכולה להרשות לעצמי להוריד את המסכה. שמי שרון, אני אחות ויועצת הנקה, מורשת משרד הבריאות ובינלאומית IBCLC. אני מתאמת הנקה במחלקת יולדות ב' במעייני הישועה. אני רוצה לשוחח איתכם על ההנקה וכמה דגש הבית חולים שלנו שם לכל אישה שבוחרת להניק. וכמובן מי שלא בוחרת לא להניק, אני אעזור לה בכל דרך שהיא תבחר. זה גם מאוד חשוב לנו להגיד לכם. לכל יולדת באשר היא. בכתובים כתוב שתינוק נולד בכדי לינוק, ובאמת נורא חשוב להתכונן לזה. אז אני רוצה לתת לכם כמה טיפים עכשיו שיעזרו לכם, בעיקר בימים האלה, להתחיל בצורה נכונה ובדרך צלחה את ההנקה. הדבר הראשון זה שנורא ממליצים היום זה להתכונן, להכיר ולדעת. כל מה שאת חושבת על הנקה, כדאי להיכנס לקורס הכנה להנקה, לפתוח ספר בנושא, להיכנס למידע נכון, יש באתר משרד הבריאות מידע מאוד נקודתי. ומה שמאוד יפה זה כל דבר שאת עושה היום, כל דבר שאת בוחרת, אפילו אם את הולכת לקנות בגדים או עגלה, את עושה סקר שוק, את לומדת, את מכירה, את יודעת מה את רוצה. בעזרת השם הכל יחכה לך אחרי הלידה, אבל נורא חשוב לכל אישה שמתכוננת להניק, זה להתכונן מראש. אז קורס הכנה להנקה. דבר שני, אחרי הלידה, רוב המילדות אצלנו במעייני הישועה, אני כל כך גאה להגיד שהן יודעות והן מדריכות או יועצות הנקה מורשות משרד הבריאות, ויעזרו לך ישר לאחר לידה להניק. אחד הניסים הנפלאות אחרי הלידה זה שהתינוק יודע לינוק. הוא נולד עם כל האינסטינקטים שעוזרים לך ולא ללדת, וגם לך ולא להניק. מרגע הלידה יש את השעה הראשונה שנקראת שעת הזהב, שבשעה הזאת התינוק מכיר אותך, את הריח שלך ואת החלב הראשוני שלך שהוא מחכה לינוק. ואז בשעה הזאת התינוק עם הרפלקסים הערים שלו מאוד מאוד מכוונן להנקה, ובזמן הזה המילדות או את שתדעי בערך או מההיכרות הקצרה שלך בקורס הכנה להנקה, לשים את התינוק אף מול הפטמה והוא ידע את דרכו להנקה הראשונה. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה להנקה הראשונה, בעיקר לנשים שהיה קושי בהנקה הקודמת, נשים שחוו קשיים, לתינוק שהיה קשה, או נשים שסבלו מתפוקת חלב נמוכה, או גודש. מהרגע הלידה, שהתינוק מתחיל לינוק, ממש יורדים הקשיים והסיבוכים מעל לחצי. מאוד חשוב לנו במעייני הישועה לעזור לך מרגע הלידה, ואנחנו באמת עוזרות. מרגע הלידה את עולה למחלקה, יש לנו 2 מחלקות יולדות, מחלקות נהדרות, עם אחיות שמאוד מאוד מאוד ממוקדות לעזור לך בהחלמה מהלידה, ולתת לך את הטיפים הראשונים להנקה. מאוד חשוב מרגע הלידה להישאר עם התינוק, כמו שהשם אמר, תינוק בחיק אמו, זה הבית שלו, זה המקום שלו, זה המקום שהוא טוב לך ולא. והתינוק יודע את דרכו לשד. אם את מגישה לו את השד, אף מול פטמה, התינוק יודע. ואת פשוט תבקשי את העזרה ואנחנו נבוא ונהיה שם בשביל לעזור לך. בעבר דיברו שתינוק ביממה הראשונה לא יונק, שהאמא צריכה לישון, או שהיא צריכה לשתות בירה, או לאכול שקדים, או שתינוק לא צריך לאכול בכלל, או שישן במקום אחר, שהאמא לא תפנק אותו. היום אנחנו יודעים, באמת, קודם כל כתוב בכתובים, אבל גם בהמשך אנחנו יודעים במחקרים שמרגע הלידה תינוק והאמא הם ביחד. תינוק והאמא מניקים מתי שהתינוק רוצה, והאמא לפי יכולתה. כמובן כל אחד והבחירה שלה, ואנחנו פה לעזור לך בכל בחירה שתבחרי. ולכן מרגע הלידה התינוק אוכל כל 2-3, לפחות בין 10 ל-12 פעמים ביום. האמא יושבת בסביבה בטוחה, ויכולה ממש להרגיש את הביטחון, ואנחנו ניתן לה אותו ולהעניק. להיות עם התינוק ולהכיר. ככל שהיא תתאמני יותר, כמו כל פעולה שאת עושה,
ככל שתתאמני בה, את תצליחי בה, וככל שתצליחי בה, את תרצי להמשיך בה. אוקיי? מאמצע השליש השני להיריון, שבוע 16, שבוע 20, יש לתינוק את כל החלב שמחכה לו. בימים הראשונים החלב נקרא קולוסטרום, שזה השתבח שמו, זה פשוט מן משמיים. אוקיי? זאת אומרת שהתינוק נולד ומחכה לו כל התזונה שהוא צריך. פעם אמרו שאני מחכה שהחלב ייכנס ואין לי חלב אחרי לידה, שזה משהו שהוא נורא קשה לשמוע. זאת אומרת, השם עשה את נס הבריאה, פלא היצירה, השתבח שמו, ויגידו, אבל לא נתתי לך אוכל, שזה לא הגיוני, נכון? אז מרגע הלידה יש את כל המן משמיים שהתינוק צריך לאכול, וזה פשוט נקרא קולוסטרום. הוא קיים בכמות המדויקת והנכונה לכל תינוק שיונק, לאימא מניקה אותו. אז מרגע הלידה כל החלב שהתינוק צריך קיים, והוא פשוט צריך לינוק את זה החוצה, ואנחנו פה בשביל לעזור לך. בית חולים מעייני ישועה שם דגש מאוד מאוד, בעיקר ליולדות בלידה ראשונה. יש בכל משמרת, חוץ מבלילה, אבל בלילה יש אחיות מוכשרות מאוד לעזרה, ובכל משמרת במהלך היום והערב יש יועצת הנקה שתעזור לך בדרך שלך. ומה שחשוב לדעת שאם יש איזה קושי לתינוק, אנחנו נסדריה, או אפילו מבחינתך אם משהו היה לא כמו שרצית, אבל עדיין בהשגחת השם, בכל מצב, גם אם התינוק כרגע לא יונק או את כרגע לא יכולה להניק, אנחנו פה נעזור לך כיצד לסחוט את המן משמיים, את הטיפות הראשונות, ולהעניק בעין לתינוק שלך את כל מה הוא צריך. בהמשך נהיה שם בהנקה הראשונה. אז אני אסכם, נורא חשוב לעשות קורס הכנה להנקה, לדעת למה את הולכת. 2, מרגע הלידה להניק, ממש להניק בשעה הראשונה, להניק עוד בחדר לידה, ששם מאוד יעזרו לך, לתת לך את האפשרות להתחבר לתינוק שלך, לדעת מה הוא רוצה, ולראות שניכם ביחד איך עושים את זה, אנחנו נעזור לך. אחרי שאת עולה למחלקה, בית חולים מעייני הישועה נותן לך את האפשרות לביות מלא, לאפס הפרדה, ולכל דרך אחרת אם תרצי לבחור, ונעזור לך בדרך שתבחרי. אני עוד פעם שמה דגש אם את בוחרת גם לא להניק. אנחנו פה גם בשביל אנשים שבוחרות לא להניק. זה שאנחנו יועצות הנקה, בהחלט זה התפקיד שלנו, אבל התפקיד שלנו זה לעשות מה שאת בוחרת ואיך לעזור לך פה. אוקיי? בלי שום שיפוטיות, אני פה בשבילך. אם את אומרת לי X או Y, אני אלך לפי ה-X או ה-Y. ונורא חשוב לנו שבאמת תבואי עם ידע שתדעי או שתראי מה שאת בוחרת לעשות. וגם אם אימא או אחיות לא הניקו, אבל את כן רוצה להניק, אנחנו פה בשביל לעזור לך, ואפילו בשביל לתת לך כמה כלים להתמודד עם מישהי שהציגה לך את העולם הנקה בקושי. אבל הקושי הזה היה שלה. לך בעזרת השם יהיה נהדר. יש הרבה צורות להנקה, יש הרבה דרכים שהתינוק יכול לינוק בהם. אנחנו מתאימים ממה שמתאים לגוף שלך. זה כמו שהגוף שלך שונה מהגוף של השכנה שלך או החברה הכי טובה שלך, אנחנו נתאים לך את מה שמתאים לך. ואם ילדת תינוק קטנצ'יק שצריך אולי יותר תמיכה בפלג גוף עליון, אנחנו נעזור בהתאם. היה עוד משהו שאמרתי שאני אגיד אותו על העניין של, בדיוק שמעתי היום בבוקר שאמא אומרת, לא, התינוק שלי הוא נולד 2 קילו, אז הוא צריך לאכול כל חצי שעה. ולפני שבועיים אמא אחת אמרה לי, התינוק שלי נולד 4 קילו, אז הוא צריך לאכול כל 4 שעות. אז לא, זה לא משנה. תינוק נולד עם היכולת לינוק, ומי שלא נעזור לו כמובן, אבל כל התינוקות, ולא משנה כמה הם נולדו, הם צריכים לינוק לפי הדרישה שלהם. לפעמים הם ינקו הרבה, לפעמים ינקו פחות, אבל בערך כל 2-3 מהלידה. אוקיי? בנוסף, הדבר הנוסף שאני רוצה לגוע בו, זה העניין של התזונה. הרבה אימהות, כמו שדיברתי קודם על בירה ועל שקדים, הרבה אימהות אומרות, לא, אני צריכה לאכול מצוין על מנת שיהיה לי חלב מצוין. אז קודם כל חלב יש לך הרבה לפני הלידה, והוא באמת משובח ומצוין, ושום דבר לא קשור לחלב. אבל אם את רוצה חלב,
תפוקת החלב נקבעת אך ורק לפי כמה חלב יוצא. אם הנקת הרבה ויצא הרבה חלב, קולוסטרום בימים הראשונים, יהיה לך הרבה. ככל שתפעילי את השד, יהיה יותר. אם לא תפעילי את השד, יהיה פחות. יש משהו פרדוקסלי שדווקא נשים שלא הניקו מספיק, אז יהיה להם גודש ברקמת השד, כי החלב יצטבר ויצטבר ויצטבר. אוקיי? הם היה להם איזה משהו מוטעה שהכניסו להם לראש, שאחרי לידה אין חלב, שזה דבר נוראי להגיד, כאילו שמשהו שהשם עשה הוא לא מושלם, ברוך שמו. אבל יש את כל החלב, פשוט התינוק ראה כי טוב, הוא רוצה עוד מהנס, הוא רוצה עוד כי הוא ראה כי טוב. לכן ככל שתניקי אחרי הלידה, זה מה שיתה לך יותר חלב, אוקיי? אבל לא קשור לעניין של בעיות או לא. ככל שתינוק רוצה יותר, יהיה לך יותר. ולא משנה מה תאכלי. אגב, תינוק שלא יונק, שתינוק ישן שעות ארוכות, תינוק שלא יוזם הנקות, זה אנחנו מאוד דואגים. תינוק חייב לקום כל 2-3, אחרת הוא מתייבש והשד מתייבש. לכן, ככל שתיותר תינוק יונק, תודי לשם ותדעי כמה שזה נכון. אוקיי? אז מבחינת מזונות, באמת, חוץ מדברים מסוכנים שאסור לקחת ואסור לעשן או לשתות, שלא נדע, אבל אין הרבה שמשפיע על החלב כמו ההוצאה של החלב. הוצאת חלב, השם ייתן חלב חדש. הגוף שלך ייצר חלב חדש. אוקיי? אז בייסיקלי, ככל שתניקי, יהיה לך יותר. זה נכון שנשים אוכלות, יש להן יותר אנרגיה, ואז כביכול יהיה להן יותר כוח להניק. מפה זה נבע כל העניין שאני אוכל הרבה, יהיה לי הרבה, אבל זה לא ישפיע על תפוקת החלב. תאכלי טוב, תשתי טוב, תשני טוב, אבל שני הדברים האלה הם לא סותרים. הלוואי והייתי אומרת לאמא שאין לה חלב, תשתי 2 כוסות יין תירוש או מיץ ענבים או מה זה היה? בירה, ותאכלי חופן, שקדים, תמרים ודבש, ויהיה לך חלב. לא, זה לא עובד, ומי שניסתה את זה, אז היא באמת יודעת שזה לא עובד. נשים רזות זה לא בעיה, נשים מלאות יותר, הן רק יהיו יותר מלאות, כי הן אוכלות שטויס. אבל זה לא מה שישפיע על החלב. דבר נוסף, במעייני ישועה נורא, ומאוד מאוד רוצה לבוא לקראתך ולתת לך את כל מה שאת מציעה לתינוק שלך, ומאוד חשוב לנו שתקראי לנו. תקראי לנו היועצות הנקה, בכל משמרת יש יועצות הנקה, בכל משמרת אנחנו פה בשביל לעזור לך, אוקיי? ועוד פעם, אני שוב אדגיש את זה, אנחנו נעזור בכל בחירה שלך, בכל דרך שאת בוחרת ובכל צורה שאת בוחרת, אוקיי? אז מחכה לראות אותך, מחכה לעזור לך, ושיהיה לך בהצלחה ודרך הצלחה, והנקה שופעת מכל המובנים. תודה.